שלום לכולם, אני חיים הנודה. נודה, בבקשה, אנחנו עובדים פה על קשר חדש במיוחד. מה שנעשה היום זה בעצם להפוך כל מיני פריטים ורכיבים שונים למכונית משטרה. ובכן, נתחיל. בבקשה, נודה, תסביר. אני לוקח מצית פשוטה, מצית של העם, בקבוק בירה. שימו לב, אין פה שום דבר לא חוקי, לא יתבצע פה שום דבר, שום אפקט זו של המצלמה, טלפון, מצית, בירה, לא משנה איזה חברה. שכחתם קצת אפר. כמובן קצת אפר, תודה לך ג'ימבו קטן. קטנה. בונה! הקרבות מעופף! מה? איפה? וואלה, מכונית משטרה. כן, אני לא יודע, אתה רוצה להסביר לנו מה קרה כאן? ובכן, באמצעות תהליכים טרמוכימיקליים משובחים, האנטנות הפכו למשטרה. יש לי שאלה, זה נושא הדבר הזה? כמובן. משטרה, תרגע. לא נורמלי. אם כן, שוב לנו בתוכנית הבאה.